שלום, בר מהדרטק, נמצאת פה עם אלכס שטיין, לקוח שלנו. אלכס, תספר לי מה הביא אותך אלינו להדרטק. טוב, ראשית החלטנו להציב מטבח בגינה. יש לנו משטח יפה, בריכה, כל הסיפורים האלה. הגענו להדרטק אולי במקרה, פשוט מהפייסבוק, מהפרסום. הגענו, ראשית כל פגשנו פה אנשים ברמה שקשה היום למצוא שירות באנשים ברמה הזאת. נכנסנו למשא ומתן, היה מאוד קל, אנשים מאוד קלים, באמת מאוד מאוד קלים. סגרנו מה שרצינו, חיכינו לא הרבה זמן, 3 שבועות כמו שהבטיחו, המטבח הגיע באותה רמה שהסבירו, מה שהזמנו הגיע, הכל הגיע ברמה הכי גבוהה שיש, מתקין, אי אפשר לבוא אפילו, אי אפשר להגיד עליו משהו שלא כיף. הכינו את המטבח, הקימו אותו, הכל ברמה באמת גבוהה מאוד, כל שירות, כל מה שביקשנו עד היום, נענינו בחיוב, בכיף. זאת חברה שנורא נורא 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 כיף לעבוד איתם, ואתה קונה מטבח ויש לך גב להרבה זמן, ויש לך אנשים שתמיד לרשותך. אלכס, שמחנו לתת לך שירות, וגם אתם תבואו להדרטק.